שלום לכולם וברוכים הבאים לקראפט במיינקראפט. אני אסביר לכם מה זאת הסדרה הזאת קראפט במיינקראפט. זאת אומרת יצירה במיינקראפט. זאת אומרת שבעצם אתם רושמים לי בתגובות מה לבנות ואני בונה. אוקיי, הדבר הראשון שאנחנו נבנה זה קודם כל בית יפה וטוב, ואז אנחנו נראה מה אנחנו נבנה. אוקיי, קודם כל צריך להתחיל לסדר. צריך להתחיל לסדר. אופסי. רק רגע. הבית הולך להיות בהתחלה מקובלסטון, אולי בזמן שלא נצלם זה יהיה משהו אחר. טוב, בעיקרון אני מתכנן להראות לכם מה הולך להיות בבית. לכן אני הולך לעצור את הפרק ואני אחזור אליכם כשהבית יהיה כבר יותר מוכן, טוב? או כשיסודות יהיו מוכן. שלום לכולם, חזרנו לקראפט במיינקראפט שהיסודות של הבית מוכנים. עכשיו, החלטתי לעשות בית בסיסי, אולי בהמשך בפרקים אחרים אנחנו נרחיב את הבית, או שנוסיף קומה, או שנבנה חצר, אני לא יודע. טוב, בעיקרון עד שאני אבנה את כל הקירות יעבור עוד קצת זמן, ובפרק הזה אני לא רוצה שתראו רק בונה אותי, אז אני אחתוך עד שהבית בעיקרון יהיה. וחזרנו אליכם אחרי שכל הבית כבר מוכן. אפילו יכולים עכשיו לראות, בניתי אותו, בניתי וגם אני שמתי שתי צווארים, קראפטינג טייבל, שתי תיבות ובד אחד. טוב, עכשיו בפרק הזה אני הולך בעצם לעשות פה קודם כל, למרות שזה פרינציפול בלי מפלצות, אני בכל זאת הייתי רוצה לא כל הזמן לכתוב את זה, ולכן אני הייתי שם פה משהו קטן. אוקיי, אז אני רוצה קודם כל לבנות פה חדר קטן, סודי, שבתוכו אני הייתי שם כל מיני דברים כמו איירון, דיימונד, גולד, למרות שגולד זה כזה חרא. טוב, ניקח קובלסטון. נתחיל קודם כל בקובלסטון. זה מפה בדרך כלל לחדר סודי תמיד שמים ספרייה או לא משנה, שמים לעצמי. בפעם הזאתי אני הייתי רוצה לעשות את זה עם תמונה, אבל בדרך אחרת. לא לשים כאילו תמונה ומאחורה שתי שלטים, לא. אני שם כזה שיטה אחרת, השיטה יותר. קודם כל אני הולך למלות את כל הקיר הזה בתמונות שלא יחשבו, אבל קודם כל למלות. דבר ראשון צריך דלת, צריך תמונה. אוקיי, תקשיבו, יש לי קצת לאגים, אז אני אחזור אליכם אחרי שאני אפתור את כל הסיפור הזה מהלאגים. וחזרנו, הלאגים עכשיו בסדר. אוקיי, קודם כל צריך תמונה מתאימה, לא, אוקיי, זה גם בסדר. עכשיו עושים ככה, מי שלא יודע, זה יכול להיות גם סרטון. עכשיו עושים את זה מהר ושמים דלת. אם עושים את זה לאט, אז התמונה מתפרקת. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם מה טוב בזה. אוקיי. אם לדוגמה עכשיו, אני יכול עכשיו להיכנס מתי שבא לנו. הנה אני יכול להיכנס, זה יפה. אבל אם לדוגמה עכשיו אני סוגר שנייה. אם עכשיו אני לדוגמה סוגר את הדלת. אם אני עכשיו סוגר את הדלת של זה, אז אני לא יכול להיכנס, ואני גם לא יכול לפתוח ככה.
ככה זה נהוג. לכן זה חדר אחר קצת, שאם אתה לדוגמה בפנים אתה יכול לנהוג את זה. טוב. ועוד משהו קטן לפרק הזה, זה פרק התחלה, כך שאין לי המון מה לעשות. קודם כל אני מלא את כל הקיר בתמונות, סתם אכפת לי איזה. אוקיי, זה בעצם למלות את כל הקיר. שיט. צריך עכשיו לעשות את זה שוב. טוב. אבל בעצם למלות את כל הקיר בתמונות זה טיפ שלא יחשדו, כאילו לא ידעו אם זה התמונה הספציפית הזאת. שמהר. מהר. שנייה, יש לי פה איזשהו חלום, כבר חוזר. וחזרנו לך. טוב, צריך להיות זהירים, כי אם אתם עושים ככה, אגב צריך לעשות את זה. אני אמלא את כל הקיר בתמונות יפות ומכוערות, לא אכפת לי, באמת שלא אכפת לי. אין לי כוח עכשיו בבלגנים לבחור איזה תמונות. אני שם בעצם, תמונה קטנה. זה מעצבן, נכון? כי הלוואי שבמיינקראפט היית יכול לבחור איזה תמונה לשים. בוא נחכות למה שיצא לך. עוד משהו. זה לא בהכרח חייב להיות בגודל כזה, אבל עדיף שכן. זה יכול להיות גם אם זה ככה, אפשר להיכנס. אבל ככה צריך לעשות, אז ככה, לא יודעים. אם זה דוגמה פה, אז צריך לעשות ככה פה, אז ככה, זה בלגן. אז עדיף בעצם או כזאת או אחרת. תמונה בגודל של 2 בלוקים. טוב, זה היה די פרק קצר, אבל תכתבו בתגובות מה אתם רוצים. אם לא, אני אחשוב על רעיונות משלי. וזה היה פרק אחד,